במלכות שלוש פי תשע הכל הושתת באכזריות רשע כפול פשע 27 ללא בעיות בשיטתיות ובחשאי במקום להילחם המלך המסטול היה לוגם בפרצוף הוא ירק למלכה את הנסיכה הוא השאיר רווקה היורש רוקן את הקופה במלכות שלוש פי עשר בשכנות ובידידות שלושים שנה רשע פי כמה חי עוד מלך בבדידות שם הכל שקט ורגוע כי המלך הוא עריץ ידוע הוא העיף את הקואליציה ותלה את האופוזיציה והשתעמם מענייני הממלכה ממלכה המלך מתרופות בשל פוחיות השתן הוא סבל מדלקות הוא היה מיליטריסט וונדל הוא בשכניו לפגוע לא חדל מדי שבת במפגיע אותם היה מפתיע בבלגן ובסקנדל Scandal במלכות 44 המלך אל אדמות שכניו פזל את הגבול יש להרחיב פה פי כמה לא מוגבל אז על שכניו הוא התחיל לנבוח הראשי המבלכות אמרו יש כוח לרסן אותו, למחוץ אותו אבל ב-27 המלך ממוסטל ב-30 התביעו את המפקדים ואיום למרד עבדים